סבבה בלגונה, מה איתך? מה זה, שוב פעם פספסת את ההסעה? שוקרי, זה מורדר של שילה, תפתח. רגע. כן. שוקרי, אני צריך עוד כדור חוט. שוקרי. מה עושה, מלדפות? חכה, מה יש לך? אני חייב גליל אחד, יש מלא תארים היום. בנדר זה חבר ואח. חכה פה רגע. בואנה, אתה לא מבין. אתמול נסעתי לזימרד, ואת מי אני פוגש? מי? אתה נפתח, נתנחש מפעם פעם, נו. מי, לאהבה? את אימא של אהבה. וואי, וואי. תקשיב, בנדר תפסה אותי, אמרה לי, תשמע, עוד פעם אחת אתה מתקרב לפה, או שאני תופס אותך לידה, אני הולכת ומספרת לאבא שלך שאתה גונב במושב. ככה היא אמרה לך? ככה אמרה לי, צריכה לילה את כולם, הבת זונה הזאת. מורדי! מורדי! איך לאהבה כזאת יפה ואימא שלה כזאת רעה. מה שככה. זה שלך. לא, מה פתאום. נו, כך מה יש לך? לא, זה בסדר, עזוב. בטוח? טוב, כך שמור את זה אצלך. אני קופץ למקלט של אלי, אתה רוצה לבוא? לא, אני חייב לחזור. יאללה, אחי. מחר זה מהגדול, אה? חכה, תראה איזה חולצה קטלנית קניתי מכאוס, במיוחד הבר מצווה שלך.